מבחוץ, שטרחו ועמלו לבוא, לא היה צריך. תודה רבה לתלמידים שארגנו כל זה. תודה רבה לרב מרדכי ציון, שמנהל את האירוע, וגם הוציא ספר, וגם הרבה ספרים שהוצאתי, זה בזכותו, הוא טרח ועמל ותיקן וערך וסידר, אחרת זה לא היה יוצא. יחד עם זה, הוא לא כל כך נביא טוב. הוא אמר שהוא ניבא שיגיד שלא צריך יום הולדת, אבל הוא לא ניבא שיגיד את זה בשם הרב קוק. אני מבקש ממעמקי לבבי, מכל אוהביי וידידיי באמת, שלא לעשות שום עניין בדבר חגיגת יובל 70 שלי, וזה יהיה לי קורת הרוח היותר פנימי וטובה אמיתית. הוא גם לא ניבא מישהו שאל את הרב טאו בשבט תשפ"ג ליום הולדת 85, מה עשו לו? ענה שום דבר. באו הילדים, באו וברכו אותי. אכן, אין מקור לדבר הזה. כבוד התלמיד. עכשיו, מה שנותנים לבן אדם כבוד, שלא מגיע לו, זה מצער אותו. אסור לצער יהודי. אבל, אומר הרב ציודה, זה טוב. הצער מחפר על עוונות. וגם, רגיל אדם שממלא תפקיד שתמיד מעליבים אותו, אז זה מתאזן. פה מעליבים אותו שלא בצדק, פה מכבדים אותו שלא בצדק, אז זה מתאזן. כמו שפעם היה איש ציבור, העליבו אותו נורא. טלפנתי אליו לנחם אותו. אמרתי, כתוב בגמרא ברמב"ם, על מנת שיהיו מקללים אותו, ועל מנת שיהיו סוקלים אותו. ואותך רק מקללים ולא סוקלים. סימן שאתה לא עושה עבודה נאמנה. אמר, טוב, תשתדל פעם הבאה. הסכילו אותי. כי כל זה, זה הגזמות. אני אומר תמיד, בארץ, מי שלא מכיר אותי, קורא לי הגאון. איפה שמכירים אותי, ביישוב, ישיבה, הרב. ומי שמכיר אותי הכי הרבה, זה אשתי. היא אמרת לי, שלמה, איך לזרוק אשפה? זה אמיתי. ופעם הייתי לטקס, הרב זה נקרא, ציונות של מוסקוביץ', אמרו לי, שב פה. ישבתי פה. אתה יושב על יד הרמטכ"ל לשעבר, דן חלוץ. אמרתי, שלום כבוד הרמטכ"ל. אמרתי לו, פעם שאלתי את הרב רונסקי, הרב ראשי לצה"ל ז"ל, מה הוא אומר עליך? או, כן, אני מכיר אותו, אני הבאתי אותו לצבא. קצת מודאג, אמר, מה הוא אמר עליי? הוא אמר, הוא כמוך, לא הכל טוב, לא הכל רע. אמר דן חלוץ, נכון, אני לא הכל טוב ולא הכל רע, וגם אני לא הכל טוב ולא הכל רע. הדברים במציאות הם מורכבים מאוד. אגב, מה שאב, האחי, הרב שליטה, סיפר שכיבדתי את אמי וכל יום. הוא שקרן. אני טלפנתי פעם בשבוע, פעם ביום, ובאתי לבקר פעם בשבוע, אבל הוא נתן הכנסת אורחים 9 שנים רצוף. אז מה ש... מה ש...
נתתי זה גרושי. חשבתי שכל הירושה מאימי הוא צריך לקבל בעצם, לא אני. אבל הוא ענב, יתר על כן. היינו בבנק, היה צריך לחלק איזה סכום, כתוב 45 אגורות, 2,005 אגורות. אי אפשר לחלק ל-2,005 אגורות. הוא אמר, טוב, אתה תיקח 3 ואני 2, כי אתה הבכור. אומרים את זה, לגבי גבורות, אם מגבורות 80 שנה, פסוק, בין 80 מגבורות, יש לפחות 6 שיטות. שיטה, על איזה גבורה מדובר? גבורה פיזית או גבורה רוחנית? יש אומרים גבורה פיזית. אם הוא יחזיק מעמד עד גיל 80, סימן שהגוף שלו, ברוך השם, גיבור. תירוש שני, אחרי גיל 80, כדי שימשיך להחזיק מעמד, צריך שיהיה לו הרבה גבורה כדי לא להתפרק. בלי גבורה הוא לא יצליח. ויש פירוש רוחני. בגיל 80 תש כוחו הפיזי. אם כן, יש לו מוח פנוי לעבוד את השם בגבורה. פירוש רביעי, בגיל 80 יצרו כבה. אז זה, כיוון שיצרו כבה, הוא יכול להוסיף גבורה רוחנית. פירוש חמישי, אל תחשוב שבגלל שאתה בן 80, היצר שלך תשש. אל תשלה את עצמך, תמשיך ללחם בגבורה נגד היצר. תראו שמיני, המהר"ל, שמיני זה מעל הטבע. תשתדל בגבורה רוחנית מעל הטבע. עכשיו, כל הדברים שסיפרו עליי, שעשיתי, זה לא אני עשיתי. כולם מכירים אותי. אף פעם לא יזמתי שום דבר. הכל נגרר. והסכמתי לגרר. נגררתי להיות ציוני. כי בבית היו ציוני. לא שאני התעמקתי וכו'. עליתי לארץ כי נגררתי לבני עקיבא. צריך להיות בשום מקום. בגיל 6 הייתי בתנועת הסופים, אבל אי אפשר כל כך הרבה זמן. בגיל 10 הלכתי בני עקיבא, אלא לאן אני אלך? ועלו לארץ, עלו לארץ, עליתי. עלו לקיבוץ, עליתי לקיבוץ. נכון, ברור. אחר כך הייתי בצבא. זה לא שהתנדבתי. קראו לי לצבא, אז באתי לצבא. אחר כך לחמתי מלחמת ששת הימים. זה לא אני יזמתי את המלחמה. אני גרחתי במלחמה. אחר כך אמרתי, נו. ולא הפסקתי כמה זמן להיות בקיבוץ, הלכתי ללמוד קצת בישיבה. אז הלכתי לישיבה. ממילא היה לי קשר מהרב ציודה לפני. למדתי לישיבה. אני אומר, עוד באו מחברון, אתה רוצה לבוא? כמובן שאלתי הרב ציודה, מה? סע. אז הגעתי לחברון. יום אחד באו מקיבוץ לוי, אמרו, אתה מוכן להיות מדריך רוחני שלנו? כן. כי חיפשו רב קיבוצניק. רב אחר זה הכל התפוצץ. אז הייתי בקיבוץ לוי, הייתי רב. אמרתי לרב ציודה, אני לא יכול להיות רב, לא למדתי יורה דעה. תלמד יורה דעה, אמרתי להם, פוס. אני בא עוד שנה עד שיגמר עוד יורה דעה. אחר כך הייתי בקיבוץ לוי. הוקם יישוב קשת,
גררו אותי, אתה בא לתת שיעור, באתי לתת שיעור. אחר כך ראיתי שבקיבוץ לבי הייתי מספיק זמן, וזה, רצו שאני אבוא, אז הייתי שם. אחר כך בא נתי דן, אמר, רוצים להקים ישיבה פה, מוכן לבוא, אני בא. אבל אי אפשר לגור פה. אפשר לגור עם ילד אחד, אבל לא כל הילדים שהיו לי. אמרתי, אני אגור בבית אל. אז בא נתן דרייפוס, מחפשים שם רב, אז הייתי שם. הכל זה גרירה. שיחות הרב ציודה. לא יכולתי לנסוע לשיעורים של הרב ציודה. אחי היה שולח לי קלטות. אז הייתי מסכם. אמרתי, זה סיכום יפה. חבל שאחרים לא ייהנו. אז זה היה בסטנסיל. ואחר כך זה התפשט, התפשט. לא חוברות, יש ספרים וכו'. וכן כל הדברים, זה ריבונו שלהם סידר. יש ניתוח שלא זוכר, איזה הוגה אמריקאי. יש אנשים שנושאים על גבם דבר יותר גדול מהם. אלא היסטוריה גררה אותם לשם. כמובן, אנחנו לא אומרים, ההיסטוריה גררה. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם גרר. גרר, גורר את כולם. אז ריבונו של עולם גרר אותי לכל מיני דברים. זה הכל. הוא אפילו גרר אותי להתחתן. היה לי חברותה. מי שזוכר, גנירם. והוא אמר לאשתי, יש חברה, אתה רוצה להיפגש? כן, ניפגש, מצא חן, התחתן, זה נגרר ככה. לא הלכתי ולא חיפשתי ולא שישה תכנים, נגרר. הוא אמר לי, היא בחורה אידיאליסטית, רק אידיאליסטיות לומדות ריפוי בעיסוק. זה שיהיה ריפוי בעיסוק. נגררתי. אז שכחתי לומר גם, שנולדו לי ילדים. זה לא אני ילדתי. נולדו. עוד אחד. מה עשית? נגרר. אחר כך הם התחתנו, נולדו לנכדים. 9 ילדים. 26 נכדים. 5 נינים, מה אני עשיתי? זה נגרר. זה ריבונו שם. אז יש לי 40 צאצאים, אבל לאחי יש כבר 60. הוא גדול ממני. התחיל אחר כך וזריז. ככה ריבונו שם עושה. אז לא צריך לחשוב איך אני אעשה ומה ומי. ככה ריבונו שלם מושך את הדברים. ספרים כתבתי, לא כתבתי ספרים, כתבתי מאמרים. כתבתי מאמרים גם כשהייתי בבני עקיבא. אמרו, אתה מוכן לכתוב משהו על פרשת השבוע? כן, הייתי קורא, כותב, דבר יפה על פרשת השבוע. וכן הלאה וכן הלאה. אמר, זה בעיתון של הקיבוץ הדתי, תראה מה הוא אמר, צריך להגיב. הגבתי. אם לא היה כותב, לא הייתי מגיב. אז הגבתי עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, וכן הלאה. היה אחד מהספרים הראשונים שלי, פרקי אבא. זה לנישואין. נישואין מסתבכים, עולים על סרטון. אז הייתי אומר, מסכם, יצא ספר, וכן הלאה. כל זה, ריבונו של עולם עשה. אני לא עשיתי כלום. אין דבר אחד שעשיתי בחיים ושזה היה מיוזמתי. זה ריבונו של עולם. אז לא... והרבה, רוב הדברים שעשיתי הם דברים שמעליי. שלא... מה, אני מתאים להיות ראש ישיבה? אבל אף אחד לא רוצה להיות פה ראש ישיבה. של ישיבה של 11 תלמידים. ובמקום הזה, זה בסכנת נפשות, ונשמרתם. בסדר, באתי. כל 11 תלמידים, הרב יוסי כהן ביניהם, הם היו
לא, הוא היה יוצא דופן. הם היו מאותה מחלקה בישיבת הסדר בצבא. יום אחד הלכו למילואים, נשארתי לבד בישיבה. כל הישיבה, זה היה אני. בסדר, ברור הזה. אגב, שם זה לא הסתדר, עברנו לפה. למה עברנו לפה? כי איפה שהיינו, אי אפשר היה להישאר. אז עברנו לפה. הנה, לא שעבר, הכל יפה, וכן. זה לא צריך לשזר לי פרקים, שבחים, וכל דבר. טוב, אני מקווה שגם העתיד יגררו אותי לדברים. זה, יש ספר עולמות. מה אנחנו אומרים על כל מיני פילוסופים? זה אני יזנתי, אחד גרר אותי. כל שבוע היה שואל אותי, שואל אותי, שואל אותי. אז אני זה ספר. אחר כך עשה ספר שני, שהוא במכבש הדפוס, על הנושאים האלה. ספר שני. ספר שלישי עוד לא. גררו. אז הקדוש ברוך הוא גורר אנשים. מי אני להתבקר עם הקדוש ברוך הוא? כן, בסדר. אחד אמר, אולי תגיד דבר תורה ברשת. אני אומר דבר תורה ברשת. כל בוקר שתי דקות. זה אני יזמתי. אני אפילו לא יודע איך עושים את זה. לא, אחד אמר, על נישואין. בסדר, כל יום שיעור הנישואין. יש לו איזה, לא יודע, זה נקרא וואטסאפ או משהו. כבר הגיע ל-100. קצר, 4-8 דקות. זה לא אני יזמתי. זה מישהו גרר אותי לדבר הזה. אמרתי, זה, למה לא? לכן, אנא לא להכביד עלי שבחים. זה מעורר כתרוגים בשמיים. אז אמרנו, אדם מכבדים אותו, זה נותן לו כוח. כשהוא מעניין להבין בין המולבים. אבל גם ההפך הוא נכון. כשהוא ספק להבין בין המולבים, זה מרפא אותו ממחלת הכבוד. היה רב גדול, לא זוכר מי זה היה. אולי הרב שטיינמן היה באמריקה. נתן שיעור אלפי אלפי אנשים והרעירו לו. אדם אמר, אתה סתם אומר שטויות, אתה מטומטם, העליב אותו, לקחו אותו, גררו אותו החוצה. הוא אמר לא, הוא הציל אותי מגאווה. כי בסוף הייתי יכול להתחיל להאמין במה שמכבדים אותו. תגידו לו שכוח בשמי. אז אני מחכה שמישהו יבוא. אני מחכה את זה לא. זה עלול לקלקל. כל השבחים שהם לא אמיתיים. אז אנחנו גם מודים מעל הכל לראשי הישיבה החדשים שעושים פה חיל, מרימים את הישיבה עוד קומה ארגונית, רוחנית מעל וכן הלאה, מוכים יהיו. לולא רבי יצחק מיטרני שיושב פה, ספרים שלי לא היו יוצאים לאור, אלא הוא טרח ואמר, אני יודע להוציא ספרים. הוצאתי חצי ספר אחד, לאט לאט למד למד, הוציא. וגם השיעורים שלי המוקלטים, וגם השיעורים של הרב צודה, וכולו, עכשיו אחר כך נעשה עבודה אדירה, זה הוא גרר אותי. למה אתה גורר אנשים שלא עשו לך שום דבר אחר? יש גם שמה. הרב גלעד, שהוא עורך את הספרים שלי, אם הוא לא היה עורך, זה לא היה יוצא. היה יוצא עם שיבושים וטעויות וטעותים. וכל שורה. והוא עובד קשה, איזה בשקט וכולו. הוא גורר אותי. אולי תפסיקו לגרור בן אדם, חף מפשע, שלא עשה לכם שום דבר. אז אני מסכים. שאם זה לכיוונים טובים,
لنيجيريا. تو إزات الشيخ وين الشيخ يعني شي بعدين تعالي وقام كل من إسرائيلي علي وشي كفوذ الشيخ يتربط.